הם מתבשלים להם, הטעימים האלה, שבעצם לא צריך את כל יתר המנות בפסח, זה מספיק. הללויה, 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 בצלצל לשמי. ונמשיך בצאת ישראל ממצרים, כן? כן. קדימה, את רוצה לשמוע? בשיר? צאת ישראל ממצרים, בית יעקב מהלועז. צאת ישראל ממצרים, בית יעקב מהלועז. הייתה חלב, תפוזים, סלט, אבוקדו, קוטג'
מה זה? טונה? גם קוסקס של רויטל? זה את רויטל. חזרים לנוף. אבל הוא מכיר את זה, זה לא חוכמה. הוא שלח לו אתם מתנדבים. חמוד, אה? ומה זה? זה חוויה הדבר הזה. נכון. אני לבד לא הייתי. אחרי מן החזק. הנה, אני אז הסנדוויץ' היה גדול מאוד. נהגנו, נהגת שייק. דוד, אחר כך תראה ולא תאמין שעברת. כשזה יצולם, אתה לא תאמין שזה אתה היית שם. זה שלנו אורילה. שלא מאמין ש... דרך אגב, אולי הפעם לא נצליח, כן? יכול להיות שטוסון אחרי טוסון יתקעו. אבל מי שלא מאמין שאפשר להיכנס גם 80 סנטימטר, תוך כדי מעבר, תסתכלו החוצה, כן? תראו שהגלגל כולו, כל הגלגל, עד המעבר. עוד פעם, אנחנו עוברים אותו לא בנסיעה מהירה. תסתכלו עלינו, סליחה, תסתכלו עלינו כשאנחנו עוברים כאן, בסדר? אנחנו לא טסים ולא משפריצים. בטח רכבי בנזין ויש כאן כמה, זה בהחלט לא טוב להם. אנחנו עוברים באיזשהו זה ו... כן?
נעצר אלינו לשטוף את האוטו. זה יפה. אני מתחילה. כל הכבוד! שחר המקסימה דואגת למנוף.